לא ידענו עד כמה הנגב והגליל יהיו האזורים שמתמודדים עם מלחמה מעל שנה, ושכל הנושאים האלה מתנקזים אלינו. שואלים אותי למה אני שם חולצה של אחד החטופים או אחת החטופים, משתדל לשים כל יום. א', שלא נשכח, שהם יהיו לנגד עינינו, שנדע מה חשוב בזמן הזה ומה העדיפויות שלנו, וב', גם שנעמיק ונכיר. כל יום שאני שם את החולצה אני עושה את המאמץ גם לקבל את האישור של המשפחה וגם להכיר עוד סיפור לעומקו. קית סגל עלה לארץ, פגש את אביו, הלכו לקיבוץ צעיר בכפר עזה. הוא מרפא בעיסוק, איש משפחה, איש שמטפל, איש שמעניק לאחרים. אביו וקית היו חטופים יחד. בחטיפה הוא נפגע, נשברו לו הצלעות, ירו לו ביד. הבריאות שלו נפגעה והוא נאלץ להיפרד מאביבה ב-23 לנובמבר, כמעט לפני שנה. אין שום מידע מה קורה איתו בשנה האחרונה. אנחנו יודעים שעשרות חטופים איבדו את חייהם בשנה האחרונה בשבי. ביתו שיר עכשיו נמצאת בארצות הברית ולקחה על עצמה להיאבק ולספר את סיפורו, הוא אזרח אמריקאי. ולכן גם לארצות הברית יש חובה להתאמץ לשחרר אותו. אז אני משתדל לשים חולצה כל יום של אחד או אחת ממאה ואחד החטופים שעדיין לא שבו הביתה. אני מנסה להשיג את החולצות האלה ולקבל אישור של המשפחות, אז מי שמסכים שיעדכן אותנו.